אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. אני מיכל, כאילו, איזה גנבת שמות את. עוד יום, עוד ולוג מצא, וואו! סיסוס. סיסי הנסיכה. היא הנהגת הפרטית שלי, כמו שאתם זוכרים, ביקשתי ממנה להיות הנהגת שלי והיא הסכימה. סתם, האמת שפשוט סיסי הייתה מספיק חמודה והיא הציעה להסיע אותנו. ניקיטה ממש מאחוריי. היי. נחגוג ביחד את ליל הסדר. איזה מגניבה עם משקפי שמש, נכון? באמת מזעזע. את נראית גוד. תראו איזה סלבי ככה. לא, אל תצלמו אותי, אל תצלמו אותי, אני מבקשת. אז כמו שאתם רואים, עשיתי שוטגן ותפסתי איתה מקדימה וניקיטה סובל מאחורה. יש פה מלא מקום. וואלה, הרווחת. אז אתה יכול בינתיים לישון ולהגיד איזה כיף שאני לא עם מיכל יותר. זה ה-OOTD שלי להיום, טאם טאטאם. סתם, האמת שסתם רציתי להתלהב מזה שאני עושה את ה-OOTD שלי בחדר שלי. חזרנו! אז איך זה להיות בחדר שלי אחרי יותר משנה וחצי או שנתיים? אני יכולה לספור על כף היד את מספר הפעמים שפגשתי את המשפחה שלי ב-2020. איך? הגעת פה ב-2020. אה, נכון, שכחתי. זהו, כבר לא, אני כבר שנים גר. לא, אבל כן, הייתי פה בסגר הראשון, בסגר השני והשלישי כבר לא הייתי כאן. נכון, זה כן. איזה מזל שהספקנו לעבור בין סגרים, כאילו. וואי, כן. מיולי כבר בקושי ראיתי את המשפחה שלי. נכון. ואז אני יכולה לספור על כף היד. שים לי שפתון. תודה. זהו? איך שמים על זקן? על שפתיים ענקיות. בטח הזקן שלך גם מקבל מהלכות של השפתון. טוב, ערכנו את השולחן, יש לנו כאן את הצלחת פסח, את הכוס יין, הדבר שאני הכי אוהבת בעולם, מצות! יכולה לאכול כל כך הרבה, לכל אחד יש אגדה של פסח, אז החלטנו לקחת כמה לימונים לאמא שלי. האמת שאנחנו כותפים בשביל אמא שלי וגם בשביל עצמנו. הוא עלה על הסולם הזה, אם מלא, לי יש פחד גבהים, אני לא מסוגלת לעלות על זה, ולא מספיק אתה גבוה ממני, עכשיו אתה עוד יותר גבוה ממני. האמא לה, אולי... אני גם אקח כמה לימונים, אני אתגבר על הפחד גבהים שלי. יו, אימאלה, אני מפחדת. אני לא מאמינה ש... אה, הוא לא יציב? אימאלה. על המזל הנחס שלי, אני אפול מהסולם. יאללה. אימאלה, אימאלה. אומייגאד. יו, אני בטח מה זה כבדה. יו, בטח הסולם מת ממני. שטויות. נראה לי נתפסה לי הרגל. כולה עלית על שתי מדרגות, מיכל. אני לא יכולה, אני מפחדת. כבר נתפסה לך. אימא לה, אני מפחדת, אני מפחדת. לא לפחד, אני מפחד, לא לפחד. תביא לי, אני מפחדת. יאללה, לא לפחד. אימא לה, אימא לה. רגע, את זה היה לחתוך? כן, מה שבא לך. אימא לה, אימא לה, אימא לה. נו, ככה? כן, יפה. נו, אני לא מסוגלת, זה מפחיל אותי. יאללה, תרדי. טוב, די. אימא, אימא, אימא. מדרגה אחת, כבר מדרגה. אימא לה. שרדת? כן, אומייגאד. מה זה מפחיד? אני הרגשתי כאילו אני הולכת ליפול. תראו איזה גיבור ניקיטה. אומייגאד. מאיפה האומץ? אני לא מבינה. כולה מטר גובה. מה כולה? קחי. אני לא מגיעה. אגב, יש משהו שלא הבהרתי בפניכם. למה הגבות שלי כל כך בולטות? לא יודעת אם שמתם לב לזה, תגידו לי מי ששם לב לזה בתחילת הוולוג. אז אתמול, ביום שישי, הלכתי להיות מודליסטית לגבות בשביל בדודה של חברה שלי. אז היא התאמנה עליי, אז היא עשתה לי הצללות בגבות, אבל זה אמור לדהות בעוד כמה ימים, ואז יהיה כאילו הרבה יותר טבעי. כרגע זה בולט כי זה רק אחרי הטיפול, וזה זמנית, זה לא יישאר לי להרבה זמן. היא עשתה לי את זה עם מחט, והאמת שבקושי הרגשתי את זה, כי היא גם שמה לי כזה משהו שמרדים לי את הגבות. טוב, אז זה מה שאני הולכת ללבוש, וזה מה שניקיטוש הולך ללבוש לליל סדר היום. בוא נעשה טרנזישן. 3-4 ו... טאדה! וואי, זה יפה יצא לנו! זה ה-OOTD שלי להיום, וזה של ניק... או, איזה חתיך! יש לך חברה? תודה, כן. אז אני יכולה להתחיל איתך? לא. למה? יש לי חברה מפורסמת. חברה שלך לא מפורסמת. בטח שהיא כן. לא, היא כולה יוטיוברית. נו, יוטיוברית מפורסמת. אז מה? מה אז מה? אני רוצה אותך. אוהבים ממני, קיצר.
זה הוולוג שלי קודם כל, ואל תתערבי לנו פה. סליחה, מי זאת פה מיכל מצור? תביא, אני רוצה... אני מצטער על ההפרעה הזאת. תתחתן איתי, תעשה לי ילד! יו, ככה כל היום, כל היום. אי אפשר להירגע, לנשום אוויר. כל היום קופצות עליי כל מיני מיכליות. מצוביות. לא, מצוביות לא. יש רק אחת? כן. יש לי הפתעה בשבילך? אני חברה שלך! יו! אני מיכל מצור מהיוטיוב! יו, איך לא זיהיתי? נכון! לא, זה המשקפיים או שזה הס... לא... אולי זה הג'ינס? כי שיניתי לבוש. משהו לא, לא מסתדר לי פה. כן, טוב, די, די עם הקרינג'. הם בטח ממש מובכים לראות את זה. הם כזה, יואו, בוא נפסיק לצפות בוולוג עכשיו, זה הזמן. אל תפסיקו, דווקא החלק המעניין בסוף. מה, אתה מציע לי? לא. נבהלתי. כי אמרתי לו לפני שנייה, אל תציע לי, סבבה? אז הוא כזה... מה? אני כזה פוחלת לשנייה, יו, התלבשתי יפה והוא התלבש יפה וזה פסח והמשפחה שלי כאן, אז אולי הוא יחשוב להציע לי. אז אני כזה, ניקיטה, אל תציע לי, סבבה? למה, בפסח מציעים? אני לא יודעת. אמרת וזה פסח, כאילו הדגשת את זה. כאילו, לא יודעת. עוד דברים וזה מרץ עכשיו. לא יודעת, רק וידאתי, ככה שלא יהיה פדיחות, שאני לא אגיד לך לא. הבנתי, את לא תגידי לי לא, אל תדאגי. איך הוא בטוח בעצמו. כן, נראה לי אני אוריד את הג'קט, חם לי. או, זה חום. או, עכשיו אנחנו תאומים, לבן ולבן. איפה תאומים? עם החולצה. איזה חולצה? מה, אתה אמיתי? מה, על מה את מדברת? אנחנו עם אותה חולצה. איזה אותה חולצה? לבן. יש לבן, ולה יש לבן. נו. נו. מה, אתה מנסה לעשות איתי בדיחות? כן. הבנתי. אוקיי, ביי. קבלו את הלוק של סי... וואו, יצא לך ממש כמו בסרטים ככה. עם השיער, תעשי לנו פליפ עם השיער. שלוש ארבע, סיוון, מצור! זה כמו בפרנק, לא? זה ה-OOTD שלה. זה סתם כאליקה. שין! הדיקה. שין ושין. מאיפה הפנים? עם למה. אז עכשיו סיסוש תעשה לי משהו בשיער, כי השיער שלי די משעמם. מה תעשי לי בשיער? את רוצה בייביליס? כן! או גרל! וואו, איזה חיות יפות יש לי! איך? מה איך? אז ראיתם, היא גם הנהגת הפרטית שלי, גם הסטייליסטית שיער שלי. האמת אני ארצה שתאפרי אותי, את מאפרת יפה. הסתכלו את האיפור שלה, הוא ממש יפה. הקדמתי באיפור הפעם. זה נטו בשביל הסרטון אבל. בסדר, אבל גם פסח, למה לא להתאפר כזה? כי אני אוהבת יותר איפורי רגיל, אבל שתחום עשה לי ממש יפה לעיניים. יאללה, תאפרי אותי, פליז. את צריכה להביא איזה את זה שלך. יש, אני אביא לך את האיפור שלי. היום סיוון עובדת אצלי, אל תדאגו, אני אשלם לה כמה את רוצה. את משלמת לי בדברים שאת מביאה לי. עכשיו הבאתי לה כמה מתנות. פעם קודמת, אם אתם זוכרים, הליל סדר, חגגנו בלי סיוון, חגגתי את זה בסגר... ליאל. נכון, גם בלי האל. חגגנו את זה אני, אמא, אבא וענבל. זה היה בסגר הראשון. יעל וסיוון היו בצבא באותה תקופה, הן היו בסגר בצבא. 40 ימים שהן לא חזרו הביתה. בגלל הקורונה, בגלל הסגר הראשון. יו, ושפגשתי אתכן, אני אשים לכם קישורים של שני הוולוגים האלו, גם של פסח וגם שפגשתי את יעל וסיוון. באתן על מדים. לא, באמת? אני לא אבוא על מדים מצהל. אז עכשיו אני ממש שמחה שאלף אנחנו לא בסגר. כולנו מחוסנים. אפשר לחגוג פסח ביחד עם המשפחה, וגם ניקיטה כאן אחרי שהוא לא היה כאן מלא זמן. לא המשפחה המורחבת, רק המצומצמת. ניקיטה חלק מהמשפחה. נכון. לצער. ניקיטה בעלי, הוא עדיין לא יודע את זה, אבל הוא ידע. אז זה הלוק של יעל, זאת החולצה משיעי, נכון? גם זה משיעי, גם זה משיעי. את כמו סיוון. בקיצור. גם היא הכל משיעי? כן. זה לא משיעי, וזה לא משיעי. או, הגילים יפים. זה מה שהבאתי לך, הגילים? תראו, זה אותו דבר, יש לי אותו דבר. וואי, תאומות, אשכרה תאומות, תרתי משמע, כאילו גם בבגדים. רואים, יצא לה סופט קרלס למטה. מאוד חמוד פשוט. עכשיו מישהו בא עם הסרק ענק. לא, אני לא בא עם הסרק, תודה רבה. רגע, אני אעשה כמו שאת עשית. סונט את זה. מיכל מצור. טה-טה-טה. מה זה, פרנדס? כן, קודם. טוב, אני עפה על זה בטירוף. סיוון, את מוכשרת. לך מפה, מה? זה עוף מפה. זה בובה, מיכל. סתם. מתוק, לא, הוא כל הזמן מציץ לי. פיקאצ'ו! זה לא אני בטח. פיקאצ'ו! את תופכת אותו לרשע. אני אחשמל אותך! איצטה איזה.
עושה לך בלגן בחדר. לחם פה. הבאתי את כל האיפור שלי, אוכללה. סיסוש, תאפר אותי עכשיו. היי. היית פעם ביוטרית? פעם ניסיתי, סתם לעשות סרטוני איפור בקטנה, אבל לא ביוטרית. פעם הייתי wannabe beauty guru. כמובן שלא הייתי טובה בזה, אז הפסקתי. יאללה, הילוך מהיר, כי זה סתם ישעמם אתכם. השלב הסופי. ירושלים של זהב. מה הקשר? לא יודעת. שיר של פסח. גם אני שר השירים לא בחגים הנכונים. יאללה, שיר של פסח. הפורים, חד פורים. מה? חג גדול לילה. מה הקשר? אחד, מי יודע. שלומית בתעסוקה. בונה. בוערת וירוקה. מה הקשר? שלומית. סתם, כאילו. מה רוצו? מה? תראי לי, מצחת כן. ממש. לך. טוב, האחיות שלי רשמית לא זוכרות שירי פסח. אביב הגיע, הפסח לא בטח שירי. יפה, וואו. כן, קיבלתי נקודה. שמחה רבה, שמחה רבה. אין שמחה רבה, את שלא רואה אוכל. וואי, תכלס אני רעבה כמו לא יודעת מה. זה האיפור שלי. יאללה, אפשר כאילו. וואי, ממש אהבתי. כמו שביוטי גורוז עושות ככה. צ'ן, צ'ן, או יאס, גרל. כזה עוצמות עיניים ואז פותחות. איזה בושם זה של מי? הבאת לי זה מזמן. תעשי לנו שימי. באוויר היא מצחיקה. אופה! הנה קולקציית הבשמים של סיסי. וואי, כמה יש לך. אין לי הרבה. קבלי, מאמי, איך עושים את זה באמת. זה ככה, את עושה באוויר וכו. נכנס לי לפה. איך. זהו, עכשיו אני מרגישה רשמית חגיגית. אנחנו עכשיו נצלם סרטון לערוץ של סיוון, שיעלה ממש בקרוב, קישור בתיבת מידע למטה. מוכנים לאחות האחרונה שלנו? טן, טן, טן. לא באמת האחרונה, היא השנייה. כולה שנתיים הפרש ביני לבינה. אז קבלו את ה-OOTD שלה. או, גרל, you looking good. וואי, אני ממש אוהבת. אין עלייך הסטייליסטית של הבית. הכל משין. יאללה. גם אין. באמת? אותו דבר. גם החולצה, גם המכנס, גם הנעלי בית שמיכל הביאה לי. יו, זה ממש מצחיק, אנחנו כולנו כאילו טלפתיות. האמת שאצלי שום דבר לא משיעין. תראו מה יוסיפה. זה הגיל משיעין. אוי, הגיל הזה ממש נדיר. 9 שקל. תקשיבי, ככה זה היה. 9 שקל. בעצם זה היה 7 שקל, כי זה היה במבצע, כי השתמשתי בקוד קופון של אלמת. 30 שקל. 30 שקל. 7 עם קוד קופון. וואי, עדן בן זקן גאון עד היום, כשאני חושבת 30 שקל, אני חושבת עליה. אני גם. השולחן מוכן, הנה הכל, והאוכל. טוביות סגיונה. אמן, לחיים. רגע, כל הכל? זה תירוש, אנחנו לא יקרה לנו כלום. אוו. דפקתי את היד. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים? שנאמר ביומר יהושע אל כל העם. כל דור ודור עובדים עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו בידם. שפרעה לא גזר אלא על הזכרים ולבן ביקש לעקור את הכל שנאמר דם ואש ותמרות עשן. לא נתן לנו את ממונה ולא קרה לנו את הים. דיינו. ברוך אתה ה' אל מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. 13, מי יודע? 13, אני יודע. 13, אני יודע. 12, שבטיה. 11, חוף ריה. 10, דבריה. שישה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבעה אמהות, שלושה אבות, שני רוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים וארץ. וואו, סיימנו את כל השיר. אני אנסה חזרת. רק בשביל הוולוג הזה, אני לא אוהבת חריף. ניקיטה ממש אוהב את זה. טוב, יאללה, אני מנסה. אימאלה. זה ממש טוב. מה, זה לא חריף. מה? זה ממש... אוקיי. וואי, זה חריף!
אבל לא ממש, בקטנה, כאילו זה כן שורס את הלשון. לא, לא לשון, זה נכנס לנשימה, לאף. אבל זה טעים. או, וואו, זה ממש... כמו הרמן החריף, נכון? זה ממש סביל. אבל זה לא כמו הרמן החריף. זה חריף הרבה יותר מהחזרת. דהו, אני כבר לא מרגישה חריף. אבל מיכל הטעם. אתה לא יודע לשאול. למה אני לא? אנחנו עושות עכשיו תמונה של כל האחיות ביחד, והתמונה עולה לאינסטגרם שלי, אז תגיבו שבאתם מהבלוג. זה מצחיק. שנייה, מה אתה עושה? זה מצחיק. מצלם את עצמו, מה? לא, אני מצלם אתכם, אבל... סיבה לסבא. כולם כזה, פתאום מוכנות. בואו נראה לכם את התמונות שיצא, בור. הם ירוקו. רך. היי. היי. אני הצלם. הזמנתי לצלם. אז הפעם אימו שהולכת לסיים איתי את הוולוג, אז תסיימי. אוקיי, אז רגע, שנייה, לא מסורקת. נראה טוב. אז מקווה שיהיה לכם טעים ושיהיה לכם... רגע, לא. שיהיה לכם טעים. תגידו מה אכלתם בתגובות, שיהיה לכם חג שמח וכשר וטעים, תשמרו על עצמכם. אל תשכחו להירשם, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, כי זה הדבר הכי כיפי, וזה ישמח את מיכל שעובדת כל כך קשה על הסרטונים האלה. תודה. זאת תהיה האהבה שלכם. כל מי שעושה לייק בעצם אומר, אני אוהב את הסרטון שלך, מיכל. ואם הגעתם על לכאן, תגיבו. אני יפה. גם אם אני לא. אני יפה. אני יפה. כן, אנחנו כולנו יפים בפנים. אהבתי. נכון, אני יפה. אז פינת הדבר הטוב, הפעם של קרין סופרסטאר פליי. הדבר הטוב שקרה לי זה שסבתא שלי באה לעזור לי לקראת פסח, וזה פשוט היה מושלם והתגעגעתי אליה. וואו, זה כיף. איזה כיף. אנחנו מקווים שעבר לכם ליל סדר מהמם עם המשפחות שלכם, או עם מי שהייתם, חבר, חברה, לבד, לא משנה מה. אז להתראות, חג שמח. ביי יוש. ביי. תעשי ככה. תעשי. יוגה. לא, וואו, מעולה. כל הכבוד. זהו, תעשי ככה, בום. בום. מעולה.